And we live for the rush, and we rush for that love. כשנולה את המילים. היוש, מה קורה? ניקי נוסע לעבודה. אני נוסעת לפגישה מאוד חשובה בהרצליה, ואני ממש לחוצה ומתרגשת. אני מקווה שילך טוב. נחיה ונראה. זהו, אני עכשיו בדרך לרכבת. שומעים אותי? ליטרלי, כמעט אף אחד לא היה עם מסכה ברכבת, כי במוצאי שבת שהיה, ביטלו את המסכות במקומות סגורים. כאילו, עדיין יש מקומות שחייב. זה היה ממש מוזר לראות הרבה אנשים בלי מסכה. אני זוכרת, במוצאי שבת יצאתי לקניון, אני רואה מלא אנשים בלי מסכות, אז שאלתי את השומרת בכניסה, כאילו, צריך מסכה? והיא אומרת לי, לא. ואני כזה, אוקיי. מעניין אותי לכמה זמן זה יחזיק. כי אם אתם זוכרים, זה קרה פעם אחת, זה לא החזיק להרבה זמן. לא יודעת אם זה יחזיק לעוד זמן. אני מקווה שהקורונה, זהו, תלך לה. אמן, וזה סופו של, איך אומרים? זה סופו של כל בלון. וואה, איזה רכבת מוזרה, בחיים לא ראיתי דבר כזה. מה, מעניין אותי מה היא סוחבת שם. מה, יש שם כאילו נוסעים? וואלה, מגניב. תראו איזה נחמד. יש כאן ספרייה בתוך הרכבת, שאפשר לקרוא ספר כשמשעמם לך. אני לא חושבת אבל שאני אספיק לסיים ספר בכמה דקות. וואי, כבר יש דגלי עצמאות. ואופה. לא, לא, לא. אני מחכה לאוטובוס. הקיץ כבר הגיע, חברים. זה ממש לא אביב. חם לי. מי מזיעה מאה בצ'כי? אני. אני. יא, יא, יא. מי לא מזיעה מאה בצ'כי? אתם. סתם, אולי אתם כן, אני לא יודעת. איזה סתומה יצאתי. אני ככה מחכה איזה 20 דקות לאוטובוס. לא מבינה למה הוא לא מגיע. בזמן הזה פספסתי כבר שני אוטובוסים, כי הם בכלל היו בתחנה אחרת. אני כל הזמן הזה חיכיתי בתחנה הלא נכונה. כל כך טיפוסי לי. זה אוטובוס הקסמים. זה אוטובוס הקסמים. יאללה, אמן ואני אגיע בזמן. וואי, הייתה עכשיו אישה מבוגרת, מה זה חמודה. היא קצת הזכירה לי את סבתא שלי מצד אמא, והיא ראתה שאני לא מצליחה למצוא את המקום. אז היא שואלת אותי, את צריכה עזרה? ואז היא התחילה לכוון אותי. איזה מתוקה, איזה אנשים טובים באמצע הדרך. איך אני אוהבת. אופה, הגעתי ליד. אולפני הרצליה. הפעם האחרונה שהייתי כאן, כשנראה לי התראיינתי לחדשות, של איזה תוכנית בוקר, שאולי זה היה בזמן הקורונה. אומייגאד, תראו איזה מתוקי. חמולי. מלא שמאלה. מביל אותי, אה? הנה, כאן יש את האולפנים של קשת. כאן הייתי כשהתראיינתי. ויש כאן עוד אולפנים. הייתי כאן גם במסגרת האוניברסיטה, עשו לנו כאן סיור. והייתי גם בארץ נהדרת, ראיתי את המאחורי הקלעים. הנה. אומייגאד. חברה שלי, מעיה, אני עכשיו מתראיינת. אני עוד שנייה נכנסת, זה מה שאני לובשת לפגישה. אני ממש אוהבת, לא יודעת מה איתכם. דרגו את הלוק. אני מדרגת 8 מתוך 10. החברות שלי הן 8 מתוך, סתם לא. וואו, סיימתי את הפגישה. הלך, רגע שנייה, יש כאן אנשים במכוניות שרואים אותי מצלמת. זה מביך אותי, רגע. סבלנות, לא קונים בשום חנות. אוקיי, אפשר להמשיך. הפגישה לא רק שהייתה טובה, אלא גם הפגישה פשוט העירה אותי. אני מאבדת את המילים. פקחה לי את העיניים. בהתחלה כזה הייתי לחוצה, ובהמשך זה כזה נהיה יותר טוב וטוב. ואז אמרתי, גרל, יש לי אינטואיציה טובה. נראה לי הולך להיות טוב. יהיה טוב, נקודה. תראו איפה אני. היי גאז, רוצה להראות לנו את הסיור חדר החדש? כמובן שאני רוצה. אז היי חברים, מה קורה? ברוכים הבאים לבלוג. אניוויז, אז זה הארון שלי. פה יצאתי, ככה באתי. דוגמן. אמא, אני גיי. אז יש לנו כאן מיטה, ויש לנו כאן שולחן חדש מאיקאה. אבל קניתי אותו ביד שנייה, חברים.
מהמם. אז זה שולחן שמישהו קנה על הבית שלו, וזה פשוט לא התאים לו במידות של החדר. הוא אחרי הרכבה. ופשוט חיפשתי שולחן, נכנסתי ליד שניים, לא קמפיין. לא במוסחר. קיצר, נכנסתי ליד שתיים, וראיתי את השולחן הזה, ואמרתי, בוא נה, זה מושלם, למה שאני לא אקנה יד שנייה? נכון. אז חברים, תקנו יד שנייה, זה חסכוני ושומר על העולם. לגמרי, וזה באמת ממש מהמם. מוש מוש! אז כן, זה החדר. צריך לקחת המרה. כן, לא נורא. זה בטח מהזיעה שלי, סתם. אם אתם שמים לב, אני מצלמת את כל הוולוג הזה מהפלאפון. צפיתי ביוטיובריות בחול, שהן מצלמות וולוג, שכאילו הן קראו לזה מצלמות וולוג, כאילו זה ה-close friends שלי. עכשיו, לי אין לי close friends באינסטגרם, יש לך? יש לי רק עם ביונסה. נכון, כן, אני מעלה שם סתם תמונות שאני רוצה לשמור. זה כמו הגלריה שלי. אוי, זה חכם. כן, כן. אז לי אין בכלל, גם לא עם ביונסה. היא בטוח גם לא תרצה לראות. אז צופה לי כל הזמן, אני כל יום רואה. וואלה. היא מגיבה גם, כן. די. אז פשוט זה הקונספט של הוולוג. חשבתי שזה יהיה כאילו לא קשור אם אני אצלם עם מצלמה, כי כל הקטע באינסטגרם שאתה מצלם מהפלאפון, אז אמרתי, טוב, אני אעשה את זה עד הסוף. מה שהולך לקרות זה שאני פשוט לא חוסכת במילים, לא חותכת קטעים מביכים, אתם הולכים לראות אותי ליטרלי כמו שאני, כשאני, סתם לא, האמת שאני ככה בוולוגים במילא, אז כנראה שזה לא יהיה שונה. ואתם החברים הקרובים שלך. כן, לגמרי. בטח, אבל לא תשימו לב להבדל, כי זה למה אני לא פותחת close friends. כי שום דבר אצלי לא שונה. לא. גם הדברים הכי אישיים שלי, הם כאילו לא... אין מה להסתיר. אני פשוט מעלה אותם לראשי. תכלס, אם אני, כאילו שאני ביוטיוב, אני מרגיש הכי בנוח בעולם להגיד מה שבא לי. נכון. ולראות איך שבא לי. כן. בניגוד לאינסטגרם, שאני בדרך כלל כזה מרגיש שאני צריך לראות יפה כזה ומושלם. ביוטיוב לא אכפת לי. וואי, באמת. זה באמת הבית. אנחנו שמים ביפ. ביפ. אלרומית מכין שניצלס. בואי, אני אמר אתכם איך עושים שניצלים בתנור, כי אני... בשלה נדיר. טוב, אז שמתי שמן זית, מלח, אני שם עכשיו גבישי שום. אוי, מוש. למרות שזה קלוס פרנס. אז אני שם שום כי זה טעים. ימי. נכון, אתם אוהבים שום? כן, אני אוהבת. אתם אוהבים שום? לא. anyways. אז אני שם פפריקה גם, כי למה לא? ימי. ואני שם... מה עוד אני אשים? גם בור לא עובד? את צריכה לומר את השני נראה לי, ואז... כן, ירור, נכון. או, וואו, איזה הבדל, איזה תאורה. Welcome to the famous kitchen. קיצר, אני שם גם גריל אוף, כי זה נראה לי טעים. ימי! או, טעים. את אוהבת חריף? לא. לא! אוקיי. אומייגאד. מכבד. אומייגאד, יופי. עכשיו, מה שאני אעשה, אני אקח את השניצלים שלנו. ותטבול הכל ביחד. כן, ליטרלי זה מה שאני יכול לעשות. אז אני ארבב את המשחה. ימי! לוקחים את כל השניצלים. ככה? הכל? ככה. אני נגיד שמה קמח וביצה, אבל הוא אומר שיש לו איזה מתכון על חלל, אז... כן, יש פה פעורי לחם, אבל קמח לא צריך. אוקיי. כי השמן זית בעצם משמש כדבק. אז אמנם פסח נגמר, אבל עדיין נשאר קמח מצה, אז בזה נשתמש. ואנחנו לא מבזבזים פה בבית הזה. זה הציפוי שלנו, זה לא כמו פירורי לחם. זה הפירורי לחם בעצם, הבנת? אוקיי. זה באמת נראה יותר פירורים מאשר קמח. כן, זה תכף פירורים. אמא שלי עושה את זה ככה... אני חייבת להבין איך מכינים את הקמח מצה הזה. מה, מוחים מצות? אני חושב שפשוט כאילו לוקחים מיקסר עם מצות אוקיי. זה התוצאה כאילו. תכלס אפשר לעשות את זה ממצות אם יש לכם עדיין מפסח ואתם לא אוהבים. זה גאוני. תעשי את זה. לרסק מצות ולהפוך את זה לשניצל. כמו שעושים עם ביצלי. יואו! אני עדיין אוכלת מצה ברייט, אני ממש אוהבת. אני אוכלת את זה גם אחרי פסח, עד שיגמר כל המצות, כי לא מבזבזים. לא, לא, לא. ואם אתם כבר מבזבזים, תנו ליונים. או שתביאו לי. או למיכל. יש לי פה, הנה, קחי. וואו, אשכרה. סתם, אבל... יא, גם לנו נשאר ארגז שלם. אמא שלי אוכלת. יואו. אמא שלי אוהבת. אני גם. אני אכלתי שתי מצות כל הפסח. יואו. כמה אתם? מאלה שלא יכולים לספור. זה מזכיר לי את חנוכה, שאומרים כאילו בחנוכה, כמה סופגניות אכלת? סתם. וואי, אני נראה לי 20. לוקחים את השניצלון. מצפים. ככה, מצד אחד. עכשיו תראו את השמן זית, איך הוא מדביק את זה.
וופה, ראיתם איזה ציפוי? זה במקום ביצים כאילו השמן זית? כן. מגניב. טאדאם! עכשיו אני מכניס לתנור 180 מעלות ל-20 עד 25 דקות. וביוש! איזה טריקה. אז עברו 20 דקות חברים, ואנחנו הולכים לראות את השניצל. בוא נראה. מה פספסת? היא מלא כמה עדים שמאלה. על הטלפון? יואו, תראו. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה. ארוחת צהריים צ'ק, יש כאן את השניצלים ומיונז וקטשופ. ואני אוהב את זה מעורבב. איך אתם אוהבים את זה, מעורבב או לא מעורבב? תגיבו למטה, תגיבו למטה. סתם תנועה שרוצים. תגובה אנושית. אור, חכם. בוא נראה איך זה השניצל קטשופ שלנו. אם זה לא טעים להגיד לך, סתם. אני אשקר, סתם. טעים. אני לא משקרת, אני אומרת את האמת. מקסימום את הלב. טעים? יש! וואו. תיאבון, מוקבנג. אימאלה. מוקבנג. יותר טעים משלי. איך אתה עושה את זה? אוכל של אחרים תמיד יותר טעים. כן, למה ככה? תמיד כשמישהו מכין לי אוכל זה טעים. כן. תודה, תודה, זה היה ממש פשוט, את ראית. טעים לי. איך קראו לה? הוא בפיג'מות שעשה נעים לי. כאילו קובי פארג' אבל הוא שיחק איזה דמות. נעים לי. לא פרדי. לא, זה לא פרדי. אדי. אדי. הוא הפריז של פרדי. נעים לי. מטריד. ביי, שאנחנו אוכלים. וואי, זה גלו. אין עליי היילייטר, זה הכל זהה. באמת? כן. אשכרה. יואו, הזהה שלך היא היילייט. וואי, זה באמת זהה טבעית. אהבתי, לא צריך לקנות טיפור יותר. יאללה, הביתה. תראו מי אני. היי אוש. אני חייבת להגיד שלצלם עם פלאפון כן נוח, כי זה פשוט כזה שליף שלוף בום פלאפון. מצד שני זה לא נוח, כי אני רגילה לקרב עם המצלמה ולהרחיק. נגיד ניקיטה מצלם את הוולוגים שלו, כן, למי שלא יודע. הוא העלה כבר ולוגים, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע. הוא מצלם את זה עם הפלאפון שלו. אני בכל מקרה, אחרי הוולוג הזה, חוזרת למצלמה הרגילה שלי. אני לא יודעת אם סיפקתי לכם מספיק תוכן של close friends. מה שכן, הראיתי לכם רגעים קרינג'ים שכנראה בעריכה הייתי מורידה אותם. כי זה מה שאני בדרך כלל עושה. אני לא יודעת, אין לי כוח לזה שאנשים רושמים לי, קרינג', קרינג'. למרות שתכלס יש לי מרץ' שקוראים לו זה קרינג'. אבל כן, אז אם אתם רואים שהוולוג כזה מלא בקרינג' זאת הסיבה. העם דורש קרינג'. הנה בבקשה, קיבלתם. אני טסה להתקלח כי אני מריחה כמו הצרות שלי. בוא נעשה כאן טרנזישן. לפני אחרי. אז כן, זאת היא לא בדיוק פיג'אמה, אבל כן. לפעמים אני יוצאת עם זה, לפעמים לא. זה המרץ שלי, אם אתם רוצים קישור בתיבת מידע. לארוחת ערב אני אוכלת את הפסטה פטה שלי, שהכנתי אותה. בון אפטיט, בייבי. ברוכים הבאים לאיטליה, חברים. מאז שהכנתי בוולוג פסטה פטה, אם לא ראיתם את זה, די ישן, אני אשים לכם קישור. אני מכינה את זה כל כך הרבה פעמים. זה פשוט כאילו מושלם. מי שניסה פסטה פטה, אהבתם או שנאתם? אוקיי. אני לא מרפה, תסתכלו עליי. אוקיי. לא, זה וולוג בקונספט של close friends. יו, אז זה מתאים. אז אתה יכול להיות בלי פה, סתם. אתה יודע מה מצחיק? פתאום פרצוף אחר. יו, יש את הבדיחה הזאת שבנות בדייט ראשון מלא מלא איפור, ואז כאילו בנות אחרי שנה שאתם איתם בזוגיות, ואז כזה קמות בבוקר, אתה רואה איך הן נראות בלי איפור. אבל זה כאילו בדיחה דבילית. סטיגמה תפוקה. לא תמיד סטיגמה, כאילו אנחנו תמיד מנסים... אתה ראית אותי מההתחלה בלי איפור. כן, אבל א', המקרה שלנו לא בדיוק מקרה רגיל. כי הכרנו בצבא, אז היה אסור להתאפר כאילו בכמויות. נראה לי אפילו מסקרה לא שמתי באותו יום. ונרחיב על זה. בפודקאסט שלנו! יפה. אחלה קידום. לך אין close friends. למי שלא יודע, זה בעצם שאתם מסמנים שזה כאילו לחברים הכי קרובים שלכם. את הקלוז פרנדס שלי, אגב. יש לי, לא, באמת יש לי, אבל רק אותך שם. באמת? כן. מעולם לא העלית כלום. נכון. כי אתה גם לא מעלה סטוריז.
אם ככה אני עדיף לשלוח למי שצריך בטלגרם. כן, מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם אגב. כל ולוג שלך הוא בעצם ולוג ה-Close Friends, ולכן עמדת באתגר. אתגר. תעשי ככה, אני אהיה ככה בטאמנל. אתגר, 24 שעות. Close Friends. וואו, כמה קשה, לא תאמינו. מה עשיתי? סתם. אתה חיו לנו סרטונים כאלה, זה לא שאנחנו... הבושות. אתם יכולים לעבור לראות אצלי, אני לא מתבאש. גם אצלי, אני גם לא מתבאשת. אם הייתי מתבאשת, הייתי מוחקת. אני לא חושבת שאי פעם מחקתי סרטון ביוטיוב. אני שמתי על פרטי אחד. וואי, אנחנו מדברים יותר מדי. בוא נשמור את השיחות האלה לפודקאסט. תודה רבה. ביי. מעכשיו לא מדברים, אז לא, לא מדברים. לכי לחדר אחר ואני אשאר פה. השעה כבר 10 בלילה. אני סיימתי לערוך לניקיטה את הוולוג השני שלו. אם אתם אוהבים ולוגים, לכו לראות. נראה לי שכן, כי אם אתם רואים את הוולוג הזה, אז כנראה שכן. בכל מקרה, מוזמנים להירשם אליו, להפעיל את הפעמון, גם אליי, אם אתם רוצים לתמוך, לפרגן בלייק. אני חייבת להגיד שהרבה יותר כיף לי לערוך לבן אדם אחר, כי אני כאילו... לא יודעת מה נאמר, לא יודעת מה קרה. אני מכירה ככה עולם אחר של בן אדם, זה סגנון אחר, זה וייב אחר משלי. ואני גם אוהבת לערוך את עצמי, אבל הרבה יותר נהניתי לערוך את ניקיטה, אז אני אמשיך לערוך לך בחינם. I hope you know, I hope you know, אפשר להפסיק לשיר. ביי יוש. היי. מה היי? ביי.